אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לראפט, והיום אנחנו נכין שתי דברים שרציתי להכין כבר הרבה מאוד זמן. קודם כל אני רוצה להכין סמלטר, יש לנו עכשיו משאבים בשביל להכין סמלטר. אנחנו צריכים 6 דרי בריקס, ויש לי נראה לי פה, אני אבדוק רגע, שיט, מה עשיתי? אני אבדוק רגע כמה דרי בריקס יש לנו. יש לנו 4, אנחנו צריכים להכין עוד 2. אז בואו קודם כל נעשה ככה, נעשה... איפה הדרי בריקס? זה וט בריקס. אז אנחנו יכולים להכין 1 ו-2. אנחנו נשים אותם פה, שזה בינתיים יהיה בשמש, עד שזה יהיה מוכן. וכשזה יהיה מוכן אנחנו נבנה את הסמלטר השני, זה בעצם יעזור לנו להכין דברים הרבה יותר מהר, כי בעצם יהיה לנו שתי סמלטרים. עכשיו, הדבר השני שאני רוצה לעשות במקביל לסמלטר זה את הפליפרס. בעצם בפרק שעבר התחלנו להכין את הפליפרס והפסקנו בגלל שהיינו צריכים לחקור את האי שהיה שם, שכאילו הגיע. אז אני צריך שתי... רגע, אני צריך סיוויד. חכו רגע. ניקח שתי סיוויד עלינו. ואנחנו נשים סיוויד אחד פה בתוך התנור. בעצם זה יכין לי שתי סיוויד, ובעצם אני כבר מוכן להכין את הפליפרס. בינתיים שזה מכין את הפליפרס, ובינתיים שהווד בריקס עדיין ככה מתבשלים להם בשמש, אני אתחיל לבנות את הקומה השנייה, את התקרה יותר נכון של הקומה השנייה. עכשיו ניקח קצת פלנקים עלינו. ובהתחלה אני רציתי לבנות את הרוף עצמו, אבל בגלל שהחלטתי שאני רוצה לבנות כאילו קומה שלישית, שבו נשים שם את המחשב, כאילו את הרסיבר, את הבטריה, ואת את הסייל הזה שיש לנו פה כרגע על הרצפה, את המפרס כאילו, אז אני לא יודע בדיוק איך הרוף התמקם עם הקומה השלישית, אז אני מעדיף קודם כל לבנות תקרה רגילה שהיא עשויה כאילו מזה, ועל זה אנחנו נבנה את הקומה השלישית, ואחרי זה כבר נראה איך אנחנו עושים את הרוף עצמו. לדעתי זה יהיה בעצם הדבר הכי נכון לעשות. עכשיו, במקביל לזה שאני בונה, אני תמיד אסתכל על על הבריקס ועל על הוויינגו, שהוויינגו יחסית הוא כאילו מתבשל מהר. אז אנחנו כבר כמעט מוכנים לבנות את הפליפרס. בטח ייקח עוד איזה דקה עד שזה יתבשל, אז בינתיים אני אמשיך פה עם ה... רגע, נגמר לי הווד. ניקח עוד ווד עליי. אני אפילו חושב, אולי במקום לעשות את זה בסיבוב, פשוט להתחיל להשלים את זה ככה. אז אני צריך פילורס, אנחנו נתחיל בלשים פילור כאן ולשים פילור כאן. עכשיו, מה עשיתי לזזל? זה כאילו בונה אוטומטית כזה. אז אני צריך לשים לב שאני לא לחץ יותר מדי על זה כאילו. כן, עכשיו יש לנו איזה בעיה קטנה. יש לנו בעצם... אני צריך לשים כאילו עוד פילור פה באמצע, שזה יחסית יהרוס לי את ה... את כל היופי של המקום. אם אני אשים פילור פה באמצע, האם הוא ייתן לי לבנות את זה? כן, אומייגאד, איזה מגניב. אני מעדיף שכאילו הפילר הזה יהיה פה, מאשר שהוא יהיה באמצע פה, איפה שהדלת. ככה זה עוד נראה יחסית נחמד, זה נראה כאילו משתלב עם הפלנקים האלה פה. אוקיי, אז הוויינגו שלנו מוכן. אנחנו צריכים רק לקחת סיוויד. יש לנו רופ, ואנחנו צריכים קצת פלסטיק. הוא שרקי תוקף, אני בא. אני לא יודע אם אני אספיק להרוג אותו. לא הספקתי, אבל לפחות נתתי לו מכה אחת.
טוב, האבנים שלנו עוד לא מוכן עדיין. מה רציתי? רציתי לקחת קצת פלסטיק. בעצם פלסטיק יש לי למעלה. אני צריך 6 סיוויד, אז אנחנו ניקח 1, 2, 3, 4, 5 ו-6 ושתי פלסטיק שיש לנו למעלה. מה שאני יכול לקחת מפה, יש לנו כבר כאן. מעולה, מעולה. בוא נעשה קראפט. ועכשיו נשים את הפליפרס כאן. אוקיי, עכשיו אני רואה שלפליפרס יש כאילו חיים, זאת אומרת, זה... כל פעם אנחנו נצטרך לבנות חדש. אני לא יודע כמה זמן זה ייתן לנו להשתמש בזה, עד כמה זה כאילו נשבר, המהירות שזה נשבר כאילו. אז כן, אנחנו נצטרך לשים לב לזה. אני מאמין שזה ייתן לנו ממש מהירות מטורפת לשחות בתוך המים. Increase your speed underwater. אני מאמין שאנחנו נהיה סוג של במהירות של שרקי. אז זה ממש ממש יעזור לנו. עכשיו, בשביל לבנות אוקסיג'ין בטל, אנחנו צריכים להכין בעצם עוד 5 ויינגו, אוקיי. אז בואו ניקח כבר עליי את הוויינגו. 1, 2, 3, 4, 5, ואז זה רוצה בקבוק. אוקיי, השאלה אם יש לי מספיק לבקבוק. אוקיי, חברים, יש לי מספיק לבקבוק. אני מאמין שאנחנו כן נצליח לבנות את האוקסיג'ן בטל. אני כמעט בטוח שאנחנו נוכל לעשות את זה. אז ככה, אנחנו קודם כל, אני אשים את הסיוויד כאן. זה יתחיל להתבשל. עכשיו, אני גם שמתי לב הבריק שלנו מוכנים, האבנים האלה, כאילו. אז אני רוצה לקחת אותם, אני אקח את האבנים איפה זה היה לעזאזל? קדימה. איפה שמתי את האבנים האלה? הנה פה, סבבה. ואני צריך ניילס. ואני צריך קצת סקראפ. אוקיי, סקראפ יש לי למעלה. אז זהו, תכלס אני אבנה עכשיו... יש פה איזה אבנים משהו. אז יש לנו בעצם... אנחנו עכשיו כבר נוכל להכין את הסמלטר השני, ובעצם לטגן את הוויינגו יותר מהר. אמרנו שאני צריך סקראפ. סקראפ, שמתי אותם... מה? הייתי בטוח ששמתי אותם פה. אוקיי, אז כנראה שהם נשארו למטה. כנראה שעוד לא העברתי אותם למעלה. סבבה לגמרי. אני צריך 4 סקראפ. 1, 2, 3, ו-4, וקראפט. יופי חברים. מעולה. אז עכשיו יש לנו בעצם 2 סמלטרים. השאלה איפה אני רוצה לשים את הסמלטר השני. את האמת, אני אשים אותו פה. זה לא כל כך משנה. לא כל כך משנה. נשים אותו בערך כאן. ואנחנו גם נוכל עכשיו לשים פה עוד סיוויד. ניקח את הוויינגו מפה. עכשיו, אתם רואים שאת הסמלטר הזה בניתי הפוך. אז אני רוצה רגע לעשות רימוב לזה. ואני רוצה לעשות רוטייט, ככה שבעצם... רגע, שנייה, אני אשים אותו רגע כאן. או שאני יכול לשים אותו כאן. אני אשים אותו כאן, חברים. לדעתי זה יהיה יותר יפה מאשר לפנות אותו מתחת לזה. מתחת כאילו לווינדו. עכשיו, שכחתי לגמרי מהקטע הזה שאני צריך לשתות מים. למזלי היה לי כבר מים מוכן. ואני ממש אשמח לשים איזה סלמון ככה על האש, כי גם המד של האוכל קצת מתחיל לרדת לי. אוקיי, בואו נשים את הפלנקים פה, וסבב, דווקא נראה לי מגניב. אני חושב שזה שהזזתי אותו לכאן, זה בעצם כזה, לא יודע, זה עשה יותר יפה. משהו שזה יהיה מתחת לחלון. אוקיי, שרקי, אני שומע אותך.
אני שומע אותך. הוא סתכלו עד איפה הוא הגיע לעזאזל. שלא תעז, הוא כמעט הרג לי את זה. תחשבו שאם הוא עכשיו היה אוכל את כל זה, אז הסטוריג' היה הולך לפח. זה קצת היה עושה לי לא טוב. טוב, אני לא אתרח לקחת את ההוא שם. רציתי לקחת את הברל, אבל אני לא אתרח לעשות את זה. בואו ניקח את הוויינגו, ונראה לי יש לנו כבר את כל הוויינגו שאני צריך. לא, אני צריך עוד שתיים. אוקיי, אוקיי, אז אנחנו נעשה אחד כאן, אחד כאן. זה יכין איזה צ'יק צ'ק. ואז אני צריך גם להכין בקבוק. אז אני אצטרך בעצם עוד ארבע סיוויד. אז אני אקח אותם רגע עליי. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ואז בעצם יישאר לנו רק שתי סיוויד, שזה ממש לא מוצא חן בעיניי, אז אני מקווה שאנחנו ניתקל בעוד איזשהו אי. לא הפרק הזה, אבל בעוד איזה פרק או שתיים, שאני אוכל ככה לחקור את האי הזה ביחד עם הפליפרס והאוקסיג'ן, האוקסיג'ן טנק. אוקיי, אז זה מוכן, אני צריך פלסטיק, בואו נעלה רגע למעלה. ניקח את הפלסטיק, כמה אני צריך? אני צריך 6 פלסטיק. טוב, אז הכנתי עוד בקבוק. אז כל מה שנשאר לי זה להכין עוד 4 ויינגו, ואז אנחנו מוכנים. נשים את זה פה עליי. טוב, זה אמור להיות מוכן עוד איזה כשתי דקות בערך, פלוס מינוס. אז בינתיים שזה מוכן, אני אוכל לי איזה ככה דג. איזה סלמון טעים. טוב, אז אנחנו נחזור בינתיים להמשיך לבנות את הקומה השנייה. אנחנו ככה נבנה את זה. נבנה את זה. עכשיו אני רוצה גם לבנות סוג של אני יודע איך אני רוצה לעשות את זה. חשבתי לעשות כאילו מדרגות כאלה. עכשיו השאלה היא, אני לא יודע אם לעשות מדרגות כאלה ללמעלה או לעשות מדרגות כאלה. אני חושב ש דווקא יהיה נחמד אם אני אעשה את המדרגות האלה. אני יכול לעשות אותם למשל את האמת, אני המקום הכי טוב לשים אותם את המדרגות זה פה. זה נראה לי המקום הכי יפה. אז אני אבטל את זה רגע. אני אבטל את זה. אוקיי, עכשיו זה אמור להיות בסדר. מוזר שזה לא נותן לי. אולי אני צריך גם להרוס את זה. לא, אני פשוט צריך ניילס. אוקיי, לא שמתי לב. אני צריך להכין ניילס. ככה, נלך לניילס. אני צריך שתי סקראפ. סקראפ היה לי למטה, נכון? כן, זה היה לי איפשהו כאן. אוקיי, עכשיו יהיה לי מספיק. אמור להיות לי מספיק. האם אני סגרתי את הדלת הזאת? אני ממש לא זוכר. נראה לי מוזר לרגע שהדלת הייתה סגורה. טוב, אז ככה, אנחנו נבנה את זה פה. לא, זה לא טוב חברים. זה ממש לא טוב. לא, נעשה רגע ככה. או, שיט. בטעות הרסתי משהו שלא הייתי אמור להרוס. מה אני עושה חברים? בואו נחזיר את הקיר. טוב, אז אנחנו צריכים לעשות רוטייט בעצם. מה עשיתי? ככה. נעשה רוטייט ואני אשים אותה, אני אשים את זה כאן.
וואלה, זורם, זורם טוב דווקא. זורם ממש טוב. אני אהבתי גם את המיקום שזה יצא. טוב, אז נחזור רגע לכאן. נבנה את זה פה. שרקי, אני שומע אותך. איפה הוא היה? הוא היה בצד השני, נכון? הוא היה פה איפשהו. כן, הוא סוג של תוקף תמיד את אותו מקום. לא הספקתי להגיע אליו, אבל זה בסדר. כל עוד הוא לא אוכל לי את הדברים ה... פורשיט. אין לי מקום. נעשה רגע דבר כזה. נזרוק את הפוטטו הזה, הוא לא מעניין אותי. זה פלסטיק, זה סטון. טוב, תמיד זה שום דבר מאלה לא נחוץ לי. אז אני לא אתרח לקחת את זה. אוקיי, אז היינו כאן. אני חושב לבנות... לא, זה בעצם לא, זה לא יהיה טוב. אז אנחנו נבנה את זה ככה. אוקיי, אז עכשיו... אני רוצה לבנות את זה כאן. וכאן, וחסר לי עוד פעם... חסר לי... אנחנו צריכים מלא סקראפ בשביל כל הדברים האלה. זה מה ששמתי לב. ואומנם יש לי הרבה סקראפ, אני לא מתלונן, אבל אני אכין, כאילו, אני אכין מלא ניילס, אבל כל הבניות שאנחנו עושים זה לוקח לנו מלא מלא משאבים. אוקיי, אז נשאר לי להכין עוד שתי ויינגו. אוקיי, נשים אותם ככה, זה בטח יעשה איזה צ'יק צ'וק. אני מאמין שלקראת סוף הפרק אנחנו נצליח לבנות את זה. עכשיו, אני רוצה לבנות את זה ואת זה. ככה שתי עמודים נחמדים. הופה, איזה מגניב. אני אהבתי. האם זה ייתן לי לבנות את זה כאן? אני שכחתי לבנות את זה בצד השני. אוקיי. לא הבנתי למה זה לא נותן לי לבנות. עכשיו זה ייתן לי. אז אנחנו נבנה ככה וככה. יופי, זה מתחיל לקבל צורה. פה אני לא יכול לבנות, כל זה אני לא יכול לבנות. רגע, חסר לי בעצם ווד. ניקח אותם רגע פה עליי. נבדוק שהוויינגו מוכן. הוויינגו מוכן, יופי. מה נשאר לנו? נשאר לנו רופ. אוקיי, אוקיי חברים, בנינו. בואו נשים את זה כאן. וזהו, יש לנו את האוקסיג'ן בוטל. מעניין בשביל מה זה המקום הזה. אני חושב שהמקום הזה הבודד, זה בשביל הבינקלורס, כאילו אלה שמסתכלים איתם. למשל, תכלס אני לא יודע, אולי. אבל וואלה, מגניב חברים, אנחנו הפרק הזה בונים ממש הרבה. טוב, רגע, אני אקפוץ לכאן. יו, איזה מגניב, מגניב. אני לא צריך לבנות פילרים פה. אז נבנה את זה פה. רק פה נראה לי אני צריך לבנות פילור. בכל האזור הזה אני לא צריך. פה אני אצטרך, נראה לי. כן, אבל אני יודע מה אני אעשה. אני אבנה פילור, אני אבנה פילור אחד כאן בעצם. אנחנו צריכים בשביל זה שתי ווד. ואני לא מאמין שגמרנו את כל הווד שיש לנו. זה ממש הזוי. רגע, הוא רוצה עוד ווד. בואו ניקח פשוט את כל הווד הזה ככה. נסגור את הפינה הזאתי. אוקיי, אז פה אמרנו שאני לא יכול לבנות, נכון? כן, אני צריך לבנות איזה... אני יודע מה אני אעשה. אני יודע מה אני אעשה. אני אבנה פילור כאן, ואני אבנה פילור כאן. ואז ייתן לי לבנות פה באמצע, ואז אני לא אצטרך לשים פילורים פה, שזה לא יהרוס לי את כל היופי של הבית. הנה, מעולה.
אני רק אצטרך לבנות פילור אחד כאן. אני יכול לשים אותו... יכול לשים אותו כאן, נראה לי. אני מקווה שזה יסתדר לנו, בואו נבדוק רגע את זה, חברים. וזהו. אוו, סתכלו את זה, יש לנו עוד אי. יש לנו עוד אי, אז יופי. אנחנו ממש ממש זורל לנו טוב הפעם. ואני מקווה שבפרק הבא אנחנו נוכל גם לחקור את האי הזה. אושר, כי הפעם אני ראיתי אותך ממזר. אני גם רואה ששרקי אמור למות עוד איזה כמה מכות. אוקיי, אז אני אחכה ש... אבל רגע, אין לנו מספיק ווד. אין לנו מספיק ווד. אתם יודעים מה חברים? אנחנו נעשה משהו אחר. את האי הזה אנחנו לא נחקור אותו. אני חייב ווד, אז אנחנו נחקור את האי הבא שיהיה אחרי זה. אני יודע שהאי הזה דווקא נראה נחמד, והוא כזה גדול וזה. אבל כעיקרון אם אני מסתכל עליו, הוא... אין לו הרבה משאבים. אני מאמין שיהיה הרבה משאבים למטה. אבל אני מפחד בגלל שאין לי מספיק פלנקים. אני מפחד שלא יהיה לי מספיק... מספיק פלנקים בשביל להכין אוכל, אז אני לא רוצה להיתקע יותר מדי. באזור הזה. אז אני מבטיח לכם חברים שבאי הבא שאנחנו נראה אחרי האי הזה בטח יהיה לי כבר מספיק פלנקים ואנחנו נבקר בו. טוב, אז בנינו שתי סמלטרים היום. אני ממש ממש מבסוט. בנינו את הקומה השנייה. קדימה, תסגור את הדלת. כל מה שנשאר לנו פה זה פשוט לשים קצת אורות שיהיה נחמד. ואז אני אתחיל לבנות כבר את כל ה... את הקופסאות האלה. שנוכל להעביר את כל המשאבים שלנו לקומה השנייה. ובעצם ככה אנחנו נסגור את כל הקטע עם ה... סטוריג' הפלסטיק הזה. וסוף סוף אני אוכל להתחיל לגדל פה עצים, חברים. אני כבר רוצה להתחיל לגדל עצים. אנחנו נעשה את זה כאן כמובן עוד איזה כמה פרקים. ואז יהיה לנו... חוות עצים מטורפת. אז זהו חברים, אז אני אסיים פה את הפרק להיום. תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.